שלום, שמי יעל ריצ'לר פרידמן ואני הגעתי לכאן מיד ושם. אני רוצה שלקראת יום השואה נשאל את עצמנו את השאלה בעצם על העולם אחרי אושוויץ. את השאלה הזאת אני רוצה לפתוח עם יצירת אומנות אחת שיצר אותה ניצול השואה שמואל בק. בואו תסתכלו, תתבוננו ברגע ביצירה. מה הוא מצייר כאן? מה האלמנטים שאנחנו רואים? אם ננסה רגע להתקרב, לדוגמה, אנחנו רואים כאן דיפתיחון, כמובן, בעצם יצירה שעשויה משני חלקים. בואו נתחיל מהחלק הראשון. מה זה? לוחות הברית. לוחות הברית נשברים. אנחנו רואים אותם מעין בין משהו, בין אולי כנפיים לבין לוחות, נשברים. מה המשמעות של הדבר הזה? מה זאת אומרת לוחות הברית נשברים? מה יש על לוחות הברית? לוחות הברית הם בעצם הבסיס של המוסר, בטח של העולם המערבי, בטח של, של היהדות, של הנצרות. אנחנו מדברים על כל הדתות המונותאיסטיות, שבעצם חקוק שם בסיס המוסר האנושי. שמואל בק, ניצול שואה, בעצם היה ילד כבר בגטו וילנה, הוא אומן כבר מוכר, כבר באותם ימים. אפילו יש ממש אנשים בוגרים שמזכירים אותו ביומנים שלהם, תוך כדי המלחמה עצמה. ואחד המקומות הוא אפילו מתאר את עצמו, הולך לפתיחה של תערוכה של עצמו בגטו. ומה הוא אומר לנו כאן? נשבר. הבסיס נשבר. המוסר נשבר. כל הלאווים הבסיסיים של האנושות נשברו. ומה קרה איתם? זה החלק השני. אנחנו רואים כאן איזה סוג של קבר או משהו כזה, או איזשהו ממש מכתש שנוצר בעקבות הנפילה הזאת של אותן לוחות. ומאוד מעניין לשאול מה הדבר הראשון שאנחנו רואים. אולי אפילו מה כן נותר. זה מאוד מעניין, כשאני שואלת את אנשים את השאלה הזאת, יש כאלה שדבר ראשון מצביעים על הדבר הזה, אנוכי השם. אנוכי השם מה? אתם רואים שבצד השני, המילה שחוזרת היא תרצח, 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 אז מה הקשר בין שני החלקים האלה? לפי המסורת היהודית, החלק הימני אמור לדבר על הקשר שבין האדם לאל, והחלק השמאלי בין האדם לחברו, יחסים חברתיים. העובדה שיש כאן כזאת חומה, אולי אנוכי השם היה בחוץ, מחוץ לכל הסיפור. אולי הוא צופה בכל הסיפור. אולי הוא גורם לכל הסיפור. אחד הדברים שאנחנו יודעים על יצירות אומנות, זה שלמעשה כל תשובה נכונה. אבל מעניין מאוד באמת האופן שבו הוא לוקח אותנו אל השאלות הכי הכי בסיסיות, שאדם יכול לשאול את עצמו בעקבות שבר העולם המוסרי, שזה אושוויץ. בואו נסתכל על הצד השני. מה יש כאן? אם נשאל את עצמנו מה נותר מהלוחות המקוריים, זאת אומרת, כן, במה נגע אצבע אלוהים שם? במה בעצם נשאר מהלוחות הבסיסיים הראשונים? שמואל בק לא מותיר לנו מקום לשאלה. תרצח, תרצח, תרצח. אלה לא בלוחות המקוריים אפילו, כן? המילה הזאת לא חוזרת כל כך הרבה פעמים. עכשיו זה מה שנותר, זה נותר וזה חוזר, תרצח, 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 איזה ציווי כזה של תרצח, תרצח, ככה העולם מתקיים, תרצח. אבל יש כאן עוד משהו, יש כאן עוד מילה. המילה הזאת כתובה באופן קצת אחר. שימו לב למילה לא. שוב, מאוד מעניין, קצת מבחן רושך כזה. יש כאלה שדבר ראשון שמסתכלים על התמונה הזאת, אומרים לי, כתוב פה לא. יש כאלה שדבר ראשון אומרים לי, כתוב פה תרצח. לא שאני חס וחלילה חושבת שזה מביע את עמדתו של האדם כלפי מה נכון לעשות בעולם, אבל זה באמת השאלה מה קופץ כאן. והשאלה המהותית פה היא בעצם, אם אמרנו שהתרצח זה מה שנשאר ממה שאצבע אלוהים כתבה, מי יצר את הלא? מי יחזיר את המסגרת להכל?
ששם לנו את התרצח הזה בלא, לא. הלא בנוי משברים. זה אחד האלמנטים שלפי דעתי פשוט קוראים את הלב. הלא חוזר על העולם מתוך השבר של אושוויץ. אלה השברים של הלוחות. זה לא אלוהים בנה את הלא הזה. זה האדם, אם תרצו האומן, אם תרצו משה רבנו. אתם יודעים שבסיפור המקורי גם הלוחות נשברו. הם גם נשברו בעקבות בגידה מהותית במוסר. חטא העגל. משה שובר את הלוחות, ומה האל אומר לו אחר כך? פסול לך. פרשנות המסורתית אומרת, תפסול לך שיהיה שלך. אני לא הולך לתת לך שוב סט ערכים חיצוני. אתה תצטרך לבנות אותו לבד. זה הקושי הגדול. אין לך עכשיו על מי לסמוך. הכל נשבר. אנוכי השם נמצא בצד השני. עכשיו אתה האדם צריך לבוא ולבנות מחדש את המילה לא. מסגרת. שאלה הגדולה היא איך עושים את זה? איך עושים את זה אחרי הבגידה הגדולה של האנושות בעצמה? לאן חוזרים? אני רוצה שנסתכל על המילים, על השיר מילים של מאיר ויזלטיר. שוב, ראינו את המאמץ לבנות את המילה לא. בואו נראה מה הוא כותב לנו. מה הייתה המילה שואה שנתיים לפני השואה? היא הייתה מילה לרעש גדול, משהו עם המולה. מה הייתה המילה חורבן שנתיים לפני החורבן? מילה לתאר דבר לא טוב שהלוואי ולא יבוא. שנתיים לפני החורבן לא קראו לחורבן חורבן. שנתיים לפני השואה לא היה לה שם. קרה פה אירוע שלא יכולנו אפילו להגדיר אותו לפני כן. אין לו שם. הבעיה הגדולה היא שברגע שהוא קרא ונתנו לו שם, הוא נוכח בעולם הזה. עכשיו הוא קיים, ואם הוא קיים, הוא יכול שוב להתקיים. הרעיון הזה, אתם יודעים, ביידיש אומרים, זה לא יעלה על הדעת. עלה? למישהו זה עלה על הדעת, וזה אפילו קרה. אחד המפגשים המרתקים שקראו לי, שיצאו לי להיות בהם ביד ושם במשך כל שנות עבודתי שם, הייתה כשהגיעו ניצולים מרואנדה, מרצח העם שם. בני ההוטו רצחו את בני הטוצי, והמטלות היו מכאן ועד להודעה חדשה, כללו הרבה מאוד גזענות. ואחד הניצולים, שמה לעשות, בגילי לא יצא לי לפגוש הרבה ניצולים בני 20... 25. אחד מהם קם ואמר לנו, קודם כל אני רוצה להזכיר את השמות של האחים שלי. הוא אמר שמות של 10 אחים, כמובן בשפה שאני לא מבינה ואפילו לא ידעתי איפה בכלל להתחיל שם. דבר השני שהוא אמר, הוא אמר, תראו, אני לא ידעתי שכשקוראים לנו חרקים ואומרים שאנחנו הורסים את העולם, מישהו יכול לבוא ולקחת ולחשוב בכלל שצריך פיזית להשמיד אותנו כי אמרו, כי קראו לנו חרקים. זה אחד הדברים המדהימים, כי הטרמינולוגיה, שוב, דיברנו על שאלת המילים, הטרמינולוגיה שבה השתמשו בני ההוטו, הייתה אחד לאחד, האמת שהם גם כנראה, כן, גם אפילו קנו כמה מושגים מימי הרייך השלישי. אז אמר לנו, אני לא ידעתי שדבר כזה קיים בעולם. אם הייתי שומע על זה, אולי הייתי יודע ממה להיזהר. זה כל כך המחיש לי את הדבר הזה שרגע, נכון, שם ברואנדה הוא לא שמע על זה, אבל העולם שלנו שמע על זה. זה קרה בעולם שלנו, ואם זה קרה, נשבר למעשה סוג של טבו, שעכשיו הוא כבר קיים בעולם, וכבר שבור וכבר יכול להתקיים שוב. אני רוצה שנתעקש רגע על השאלה הזאת של המילים, של איך כשאני מדבר בעולם, איך מילים בעצם מתקשרות למציאות. לא רק משנות מציאות, אלא גם איך הן מתקשרות אליה. בשביל זה אני רוצה שנשמע את הדברים של ניצול השואה, פרופסור צבי בחרך. פרופסור אחרי זה היה פרופסור להיסטוריה שחקר את השואה, אחד האנשים המדהימים שחיו כאן בינינו, לצערי נפטר למספר שנים.
והוא מספר לנו, הוא ואחיו נחטפו מהרחוב, הוא עלו על רכבת, הגיעו לאושוויץ, הם לא הספיקו להיפרד מהמשפחה. הוא מספר לנו על הסלקציה, הוא מספר על האפל הראשון, על המפקד הראשון שהוא נמצא בו, שנמשך שעות ארוכות, ואחריו, מי ששרד את האפל הזה, היה לו קצת זמן להסתובב. ובואו נשמע מה הוא מספר שהוא רואה באושוויץ אחרי האפל. תנו לנו להסתובב. מתולך. סקלטונים שם, את יודעת, זה שלדים התהלכו. ופתאום עמדתי לפני אבא. בלי שערות, בלי שום דבר, אבל מה, אתה מכיר את האבא שלך? ואחי, אנחנו תמיד הלכנו יחד. ולא, לא יודע מה קורה, אבל הוא עמד שם. ואני שואל אותו וזה, אבל אני לא מקבל תשובה. האיש איננו מדבר. אנחנו לוקחים את אבא. הצידה, ואחי איכשהו הצליח להוציא ממנו עושר. כן, הוא בא עם אמא, ואת אמא הוציאו מתה מהקרון. זה הוא יודע. ואין לו מה יותר להגיד בעולם הזה. כך הוא אמר לאחי. ומאז לא דיבר. האיש לא דיבר מילה יותר. הייתי עוד הרבה זמן איתו יחד. כבוד. סליחה. מהו כוחה של מילה? למה אבא לא מדבר יותר? אם הוא ידבר, מה הוא ידבר? הוא ידבר את השפה שהוא דיבר לפני שהוא פגש את שברה של האנושות? יש קשר בין העולם ההוא שהוא חווה לפני כן לבין איפשהו מה שהוא חווה עכשיו באושוויץ? אלה שני עולמות שונים. אלה שני עולמות סותרים. אם הוא ידבר בשפה של אושוויץ, ידבר על אפל, ידבר על כל המושגים הגרמנים שהגרמנים מכריחים אותם לחיות על פיהם באושוויץ, הרי הוא כאילו מקבל את המציאות. אז הוא פשוט לא מדבר. אין לי מה יותר להגיד בעולם הזה. זאת תגובה מאוד מאוד, אנחנו מכירים את היקים הגרמנים. זהו, אין לי מה להגיד, אז אני לא אומר. זה עולם שאין לי מה להגיד בו. אין לי מה להגיד בו, זה אומר שאין לי שפה. אין לי שפה, זאת אומרת שאין לי עבר. כל מה שאמרתי עד עכשיו, בעצם, אני רואה שהוא לא רלוונטי. להגיד אשתי, להגיד אמא שלכם, להגיד אדם. כל זה לא רלוונטי כבר בעולם הזה, ואם זה לא רלוונטי עכשיו, זה גם לא היה רלוונטי אז. אז אין לי מילים לדבר בהם. אחד האנשים שדיבר בהרבה מאוד מילים, ועדיין לא הצליח לגשר, או לפחות בשלבים הראשונים, דיבר על פער מאוד מאוד גדול בין העולם של אושוויץ ובין עולמות אחרים, היה כמובן קצטניק שאנחנו רואים אותו כאן בתמונה. זאת התמונה המפורסמת הזאת ממשפט אייכמן. כאן הוא מציג את הוא מציג את הבגדים שלו באושוויץ. כאילו הנה יש איזה חפץ שהוא הגיע משם. אבל מה הקשר בין העולם הזה, בין החפץ הזה ובין השם? יש ביניהם קשר? זה באותו עולם? והוא עומד שם ואומר, האנשים שחיו שם חיו בפלנטה אחרת. אין בכלל קשר בין העולמות שלנו. היה שם ויש כאן, וזה שני דברים שונים. אין אפשרות לגשר על הדברים. עכשיו הפער בין שני העולמות האלה, והצורך לחיות כל הזמן, כי כניצול שואה, אתה שם. איך הרבה פעמים אומרים הניצולים? אנחנו לא יצאנו משם. אתה שם ואתה חי בעולם הזה. היכולת שלך בעצם, בתוך הסתירה הזאת לחיות, מתפרקת. היא מתפרקת והוא מתפרק בעצמו. על דוכן העדים הוא נשבר. הוא מאבד את ההכרה,
הוא מתמוטט. מה שמעניין זה ששנים אחר כך הוא כותב את הדברים הבאים. שימו לב, 1987. הוא כותב כך. כך עוברים עליי הימים והלילות, חודשים ושנים. כבן אמיתי בורח אני מעצמי ואל עצמי אני שב. בן אמיתי זה כמובן יונה הנביא, מנסה לברוח מהמשימה שלו. לפנים אהבתי להתבודד הרחק מיישוב בני אדם. להתייחד עם אושוויץ ביקשתי. זאת אומרת, הניסיון לסדר את שני העולמות הסותרים האלה אצלו, הוא מנסה לעשות על ידי זה שהוא מתנתק מבני אדם. זה מה שקרה לו גם במשפט. התנתק. מה הבעיה? עכשיו, אושוויץ לפתחו של אדם רובצת. אושוויץ כבר לא רחוקה מהאדם. זאת הבעיה האמיתית. באשר האדם שם אושוויץ. כי לא שטן יצר את אושוויץ, אלא אני ואתה. האדם. האדם המדבר הוא זה שיצר את אושוויץ, הוא זה שקיים גם בעולם הזה, ולא ניתן לדבר על פלנטה אחרת, ולא ניתן לדבר על שני עולמות פרללים שנפגשים ואתה צריך למצוא את הדרך לגשר ביניהם. אתה חי בעולם שבו היה אושוויץ. עכשיו תמצא את הדרך להמשיך ולחיות, עכשיו תמצא את הדרך להמשיך ולהיות אדם. אבל האדם הוא זה שיצר את אושוויץ. אני עוצרת, בגלל שעשית לי ככה,